דוקטור פלדמן והשפעת הפאלקס עשו. היום? ערב טוב, שבוע טוב מבורך. שלומכם? טוב, ברוך השם. ברוך השם טוב. טוב שבאתם. ערב טוב. זה אינס משהו, משקה לחיים? נשמח. כוסות מאחורה נגיד לחיים. שלוש יותר. בואי נשאל לחיים, חיים. בואו חזרנו. כל ההצעות שלנו. אמן. בואי סי. חשדות קשות מופנות לגבי הקהילה היהודית. היום תפסו את דוקטור פלדמן, את השוחט היהודי רפאל. אני חושב שהמצב הזה לא טוב בשבילנו, זה מדליק לנו אור אדום. צריכים להתחיל להיזהר. בואו נשכח את מה שקרה שנה שעברה. העילה השקרית נגד ראשי השלטון. האשימו אותם בחברות נגד עם האימפריאליזם האמריקאי. היהודים ביניהם, סלינסקי. הוציאו אותו להורג. אני חושב שזה רק מתחיל. חברים, תירגעו. בעזרת השם הכל יהיה בסדר. בואו נראה מה יקרה בימים הקרובים. אין זמן לחכות. ראיתי היום רכב שחור מחוץ למרפאה שלי. לדעתי, המצב יותר גרוע ממה שחשבנו. בסדר. נדבר עם וסיה מחר.
טילים וסרצח. תודה רבה. שב רגע. חברים, יש לי משהו לספר לכם. הגיעו לידיעות מבאסיה. יש העילה שמתרקמת על ידי האנטישמים. זה קצת יותר חמור ממה שחשבנו. דוקטור לידיה טימשוק עם העילה לרופאים קשר לרצח אנדרי ז'דנוב וחברות עם ארגון הג'וינט. היום הלכתי ברחוב ועצר אותי שוטר והוא מבקש ממני תעודת זהות, אז נתתי לו. שכונך מוישה. טוב, חבר'ה, מישהו יודע למה דוקטור איטינגר לא הגיע לנו למפגש? מישהו יודע איפה הוא אולי? אנו מודיעים בזאת על הימנעותם לדין של 9 הרופאים. לצורך המשך הדיון נזכיר את שמותם. דוקטור מירון ופסי, כידוע היה הרופא האישי של טוואריש סטלין, דוקטור פלדמן, דוקטור איוונוב, דוקטור אטינגר, דוקטור אלכסנדרוב, דוקטור מאירוב, דוקטור סמיונוביץ', דוקטור גרינשטיין, דוקטור קוגן יהודה וקוגן אברהם. הרופאים נאשמים בחברות בארגון יהודי הנקרא ג'וינט. כבוד התובע, מה יש לך לומר? כבוד השופט, יהודים מאז ומעולם רדפו אחר עמדות מפתח, רפואה, שלטון וכדומה. שנה שעברה, כמה אנשי שלטון ובראשם היהודים, סלנסקי, נשפטו בהאשמה לשיתוף פעולה עם סוכני האימפריאליזם האמריקני. לפגוע באדמתנו, אדמת רוסיה. היום עומדים לדין 9 רופאים, מתוכם 6 יהודים, שמשתפים פעולה עם ארגון הג'וינט העולמי, במטרה להריגת מנהיגינו הדגולים באמצעות כלי רפואה וכדומה שעומדים לרשותם. עכשיו אני שואל אותך, אדוני השופט, האם אי פעם רוסיה תוכל לסלוח לעצמה? שתוכל להגיד, לא רק יכולנו לעצור אותם קודם? תודה רבה, אדוני גור. ועכשיו נעבור לשמיעת דברי הסנגור. האם יש לך להגיד מילים לטובת הנאשמים? נאשמים בבגידה בעמנו, ולא רק בעמנו אלא גם נאשמים בבגידה במנהיגנו טוואריש סטלין. הטענה עצמה היא עלילה, אין לה שום הוכחות. ביקשתי מהמשטרה ראיות, וכל מה שהראו לי זה מסמכים המראים על קשר עם שלמה מיכאלס, שהיה מנהל תיאטרון לפני שנה, הוא זה שקישר את הנאשמים מארגון הג'וינט. הסתכלתי במסמכים, לא היה שם שום קשר, ולו הקטן ביותר, לנאשמים האלה. אני מאמין שבמשפט הזה, האמת תצא לאור. תודה רבה, כבוד הסנגור.
הדיון נדחה לשבוע הבא. רבו ישי, המצב לא פשוט. לפני יומיים תפסו את דוקטור רדינגר, וזה גם הסיבה שהוא לא נכח כאן בפגישה הקודמת. בבית המשפט הבאנו את הסנגור הכי טוב שמצאנו, אבל צריך הרבה תפילות, צריך הרבה רחמים. אני אדבר עם איצ'ה שהגביר את התפילות והתהילים עם הילדים הקטנים. שמעתי שהעלילה הזאת זה רק התחלה. הם מתכננים לשלוח את כולנו לגודוס. כמו שאני מכיר את המנהיג שלנו, לא יציק לו אם יהיו לו קצת פחות פעילים. דיברתי עם וסיה אתמול. תשמע, אני לא יודע איך להגיד לכם את זה, אבל יש חשש להתנגשות בחיי הסנגור. צריך לפעול עכשיו, עכשיו. לא יוסף, אתה חייב להוציא כמה שיותר פרטים. זה עניין של חיים ומובס. אני מדבר איתה מחר. כן יוסף, זה מסוכן שאנחנו נפגשים ככה. תשאיר לך פתק במקום שלנו. תקשיב, זה עניין שלא סובל דיחוי. אתה אמרת לי שיש חשש לפגיעה בחיי הסנגור. אני חייב לדעת עוד פרטים על החטיפה הזאת. אתה חייב לעזור לי. וסיה, אנחנו חברים כבר במשך שנים. אל תשאיר אותי ככה, אני מבקש ממך. בסיום הדיונים אחר בבית המשפט, הסנגור יצא לכיוון הרכב. הכנופיה הולכת לפגוע בו. הבחורים האלה ששלחו לפעולה לא כל כך נחמדים עם אותם מילים למה שאני מתכוון. הסנגור הזה בצרות. תודה וסיה, עזרת לי מאוד. אף שנמצאים בתביעה זו, גם אנשים שאינם יהודים, נראה שהתובע הנכבד מציב את עיקר טענתו כנגד העם היהודי. העם היהודי כחלק מהנהגותיו זה צניעות, מעולם לא לשלוט ולהתנכל לאחרים. השנאה והאנטישמיות אתה מדבר דברים קשים, אני אאלץ לעצור אותך. נראה שבמדינה הזאת אין צדק ודמוקרטיה. אחי יהודים נרדפים פעם אחרי פעם מתוך שקר ושנאה. עצור מיד, אתה מסתכן. בזמן שהמחתרת היהודית מנסה לעשות כל שביכולתה להגן על היהודים מפני הגזרה החמורה, הרבי מלובביץ', הנמצא באותו זמן ביבשת אמריקה, קורא את החסידים להתוועדות מיוחדת לקראת חג הפורים שנת תשי"ג. בסיום ההתוועדות סיפר הרבי סיפור מיוחד על הבחירות שהתקיימו לאחר נפילת הצאר ברוסיה לפני שנים רבות, כאשר הרבי הרשע באופן מיוחד הורה ללכת ולבחור. אחד החסידים הגיע לאספת בחירות ושמע את הקהל צועק אורה, עידד. החסיד, שלא הבין את פשר הקריאות, החל גם הוא לצעוק אורה. בסופרו זאת, תיאר הרבי איך עשה בדיוק אותו חסיד. הוא עצם את עיניו, הרים את שתי ידיו כלפי מעלה והכריז 3 פעמים אורה. באותו רגע נעמדו כל החסידים שהיו שם והכריזו 3 פעמים אורה, אורה, אורה. לאחר מכן השין הרבי את ראשו הקדוש על ידיו, וכעבור דקות ארוכות הרים הרבי את ראשו והחל באמירת מאמר השני לאותה התוועדות. מעשה מיוחד מאוד.
כשבוע לאחר חג הפורים הודיעו בכלי התקשורת של ברית המועצות שסטלין מת לפני שבוע ממוות פתאומי. הוא שהה כמה שעות בחדרו, ורק לאחר מכן נודע הדבר. פחות מחודש ימים לאחר מכן הרופאים יוצאים לחופשי. ליהודים הייתה אורה ושמחה. לידיה טימשוק, הדוקטור שחשפה את הקשר נגד סטלין לכאורה, מקבל את עיטור לנין, אך הוא נלקח ממנה לאחר שהמזימה התגלתה. סיפור זה העלה עד ציבורי תקשורתי גם בארץ ישראל. ז'יד, סטרי, ביסטרה. סטלין מת בתאריך י"ח אדר התשי"ג. הוא נחשב לאחד העריצים בשנות המאה ה-20 וניהל את מדינתו ביד קשה. יש חילוקי דעות במספר קורבנות האנשים בזמן כהונתו, שנעו בין 11 ל-40 מיליון איש. מיליוני אנשים שהיו בכפייה, שבכך אותו רודן הגביר את פעולת התיעוש הרוסית, יצאו לחופשי.